עם אשורי. כמה מאחיותינו ואחינו אשוריים נוכחים בכנס הזה, ואני שולח להם חיבוק חם מירושלים. חלקם מלווה אותנו כבר למעלה משנתיים. קבוצה קטנה הגיעה מאוסטרליה, מאמריקה ומאירופה, להשתתף בכנס הראשון לארמית שהתקיים ב-2019 בירושלים. מאז הקשרים מתהדקים והולכים. אני נשאל לעתים קרובות על ידי ישראלים רבים, מה לך ולאשורים? מדוע אתה אשורי כל כך? למה אשורית רלוונטית לשימור הארמית בישראל? ועוד שאלות כיצא באלה. ובכן, יש לי כמה וכמה תשובות לכך. וכאן אשתף אתכם רק במיעוטן. הראשונה שבהן, אין לך עם אחר בעולם. הקרוב כל כך אלינו בלשון הארמית אשורית, באמונה בספר הספרים התנ"ך, ובתמיכה הפוליטית בישראל, במלחמה ב-BDS, ובהזדהות עם העם היהודי. כמה מחברינו הטובים האשורים מגדירים את עצמם כציוניים, לא פחות מזה. בבדיקות גנטיות נתגלה שבעורכי רבים מבני העם האשורי זורם דם יהודי בשיעור גבוה. אין לך כזה עם בכל העולם כולו. אלו הם אחינו, עצם מעצמנו ובשר מבשרנו. אינני יכול לדבר בלשון הארמית עם מי שאיננו יהודי, אלא עם העם האשורי או בני העם האשורי. זהו נס גדול שגילינו אלה את אלה בשנים האחרונות. באותו תנ"ך ששני העמים מאמינים בו, ישנו סיפור עצוב על כך שהאימפריה האשורית כבשה את ארץ ישראל, התאכזרה ליהודים והגלתה אותם לארץ אשור. צריך לומר את זה בפה מלא. מבחינה זו, אנחנו בתיקון היסטורי של הסדרת היחסים, על אף האירוע שהתרחש רק לפני 2600 שנה. זאת כשם שאנחנו בתיקון היסטורי מול הספרדים והפורטוגלים, שהאינקוויזיציה מטעמם שרפה יהודים, פשוטו כמשמעו. כמה ישראלים עומדים כיום בתור ומשלמים אלפי יורו כדי לזכות בדרכון פורטוגלי? באותה מידה אנחנו מסדירים את יחסנו עם הגרמנים, שאבותיהם הנאצים השמידו שליש מעמנו, לפני כ-70 שנה בלבד. צא ולמד כמה ישראלים צעירים חיים כיום בברלין. קרוב מאוד למצבת השואה הענקית שעל יד שער ברנדנבורג. נדמה לי שרובנו היינו שם. להבדיל מעמים אלו ועוד רבים אחרים שהתנכלו לנו, תורת ישראל היא זו שמצווה עלינו לתקן את היחסים שלנו עם העם האשורי. יונה הנביא נשלח על ידי אלוהי ישראל להציל את נינווה. אין לך עם אחר בעולם שתורת ישראל ציוותה על הצלתו. אנשי נינווה האשורים עשו תשובה גדולה, והם אלו המשמשים לעם היהודי מופת בכל יום כיפורים שבו אנו קוראים את הפטרת ספר יונה. נביא אחר, גדול לא פחות אם לא יותר, הנביא ישעיה, פרק י"ט, מנבא בשמו של אלוהי ישראל שבעתיד לבוא כך יהיה. ביום ההוא יהיה ישראל שלישייה למצרים ולאשור, ברכה בקרב הארץ, אשר ברכו אדוני צבאות לאמור, ברוך עמי מצרים ומעשה ידי אשור ונחלתי ישראל. כולנו צאצאי הנביאים יונה וישעיה, וכולנו חייבים לקיים צוואה היסטורית רוחנית שכזאת. בני העם האשורים, בני בריתנו, הם יתמכו במפעל התחדשות הארמית בישראל, ויתמכו מבחינה פוליטית במדינת ישראל, בעיקר בקמפוסים בעולם המערבי, ואנחנו נגמול להם בכך שנביא להכרה של מדינת ישראל ברצח העם שעוללו להם הטורקים, הקורדים, העיראקים ופושעי דאעש, ונתמוך בהקמת מדינת אשור בארץ אשור. תלו יהי. שוב תודה למארחים ותודה למתארחים.